סקירת שוק לשבוע של 10 לאפריל 2011. 3 פעמים ניסה מדד המעוף לחצות כלפי מעלה את רמת 1,340 הנקודות. 3 פעמים כשל. אם זה לא מספיק, בואו נסתכל לרגע על מדדי תל אביב 100 ותל אביב 75. אם אנחנו נסתכל על המדדים האלה בגרף השבועי וננקה הכל, אנחנו נוכל לראות שבעוד שמדד המעוף הגיע מספר פעמים לרמת 1,340, מדד תל אביב 100 קובע כל פעם נקודות שיא הולכות ויורדות. ראשונה, שנייה, שלישית. אם אנחנו נסתכל על מדד תל אביב 75, התמונה עוד פחות טובה. נעביר את הגרף לשבועי ונסתכל מה קורה. אנחנו נוכל לראות 1, 2, 3 חולשה גדולה יותר מאשר בתל אביב 100 ובתל אביב 25. אלה לא חדשות מעודדות מצד אחד, אבל מצד שני גם לא מעידות על קטסטרופה שממשמשת ובאה. האינדיקציות האלה אמורות לקלף לא מעט מהשאננות שעטפה את שוק המניות המקומי בעת האחרונה, ומהתחושה שהוא יכול להתגבר על כל משבר. מה שצריך לעשות זה לצקת תוכן לקלישאות נבובות כגון אצבע על הדופק או לחוש את השוק, וזה בדיוק מה שאנחנו נעשה. נחזור לתל אביב 25 ונראה איך פותרים את הבעיה הזו. באופן עקרוני, צריך למצוא איזושהי רמה קריטית אחת שתאפשר לנו לקבל החלטה חד משמעית מה בעצם אנחנו הולכים לעשות. ובואו נעבור בגרף השבועי נקודה נקודה עד שנתנקז להחלטה. לאחר שהחזיק מעמד מעל לרמת 1240 הנקודות, מדד המעוף מתחיל לעלות, ובאופן עקרוני העלייה הזו הייתה אמורה לפצח את רמת 1340 הנקודות, כי בסיומו של תיקון טכני אמורה להיכבש פסגה חדשה. הוא לא הצליח לעשות את זה. הנר האחרון, השבועי, הוא נר אדום. הוא עדיין לא שובר רצף, הוא עדיין לא מסוכן או בעייתי, גם בגלל שמחזור המסחר שלו נמוך, אבל זה בכל זאת איזושהי נקודת התראה. מה שצריך לשים לב בנוסף, זה הממוצעים הנעים שאני משתמש בהם בגרף השבועי, 10 ו-20, בואו נמקם אותם, הנה ה-10, ובואו נשים את ה-20. מה שאנחנו יכולים לראות שהממוצעים הנעים עשו קרוס. זו תופעה שבדרך כלל מתקיימת כשהשוק לקראת שינוי מגמה. אני בכוונה מדגיש את המילה שינוי ולא את המילה היפוך, כי שינוי פירושו מעבר ממגמת עלייה לדשדוש. גם זו לא עדיין קטסטרופה, אבל זה בהחלט מחייב אותנו להיות קצת יותר זהירים ולא לקחת את הדברים כמובנים מאליהם. אם אנחנו נלך לגרף היומי וננקה הכל, נחפש נקודה אחת, והזכרתי את הנקודה הזו לאורך הסקירות, נקודה אחת שבמידה והיא תישבר למטה, אנחנו נוכל לסתום את הגולל על התקווה לראות שיאים חדשים לפחות בפרק זמן של כמה שבועות. הרמה הזו היא 1280. ברגע שהרמה הזו תישבר כלפי מטה, תישבר רמת תמיכה שבחודשים האחרונים, למעשה מאז נובמבר 2010, משמשת לסירוגין כתמיכה, לסירוגין כהתנגדות. הממוצעים הנעים יהיו בקרוס, השוק יתקן יותר מ-50% ממהלך העליות האחרון, יקרו למעשה הרבה מאוד דברים שיקשו על השוק לטפס. לכן, כדי לא להיכנס לאיזושהי פאניקה מיותרת מכל ירידה, רמת 1280 הנקודות היא הקריטית ביותר. ברגע שהיא תישבר למטה, אנחנו צריכים לבדוק עוד פעם את השוק, כנראה שהוא יעבור או לדשדוש או לירידות. שבוע טוב.